ברוך שובכם לסדרה האהובה עליכם, גל תואמת לעינות ישראלית. היום אנחנו הולכים לטעום יין חברים של יקב הרי גליל, וזה הבקבוק. מבחינת ענבים, זה בלנד של פטי ורדו, סירה ומרלו. במבחן הטעם, אנחנו נמזוג לנו קודם כל ניתן לראות את הצבע המשגע של היין, ולהריח. אוקיי, מבחינת ריח זה טיפה כזה מזכיר לי ריח של פטל, טיפה כזה אורן, וכאילו אתם מכירים את הארטיקים האדומים האלה שיש בחורף? אז כאילו ממש כזה הסיומת שלו. טוב, יאללה, קדימה, לטעום לחיים, חברים. אוקיי, אוקיי. Mm. טוב, לגבי הטעם, אני קצת מרגישה כזה טעם של וניל. אמ, פירותיות מאוד מאוד עדינה כזה, כמו שאמרתי לכם, יותר מזכיר לי פטל אדום כזה. נגיד שאני שותה את זה, זה עושה לי ממש ממש חשק לאכול כזה פסטה אדומה. חיים.